עלה ותבוא, הארבי הישראלית, עם אנסטסיה גורבנקו, רון פולונסקי, גל כהן גרומי ואנדי מורז. איזה חיוכים, ממש מאוזן לאוזן, כל אחד שם. אווירה מעולה, ואנחנו שומעים על זה גם, שיש מומנטום ואווירה כיפית בנבחרת, אווירה של הצלחה בימים האחרונים. זאת רביעה חזקה מאוד עם הגרמנית, עם ורנר, עם מודו שראינו אותו זוכה כאן בזהב בגב, עם אמברוסטר ועם יזי. סטאזאבט, שטאפטה, גרצ'קה. ובמסלול מספר 5, הארבייה היוונית עם אגריאניס, אסקוגליס, דמסיוטי ודראקו. אירוסטאזי 4, שטאפטה, פולסקה. והרביעה הפולנית החזקה עם מסיוק, גם אותו ראינו שוחק כאן היום בחזה, עם שטנדרה, גם אותה ראינו קופצת למים, עם יעקוב מזרסקי ועם פייטקביץ'. זהו, הרביעה הישראלית החליפו את כל הארבעה ששחו בבוקר. בבוקר זה היה אלה ספיץ, יונתן יצחקי, אריאל חיון ואלכסי גליבינסקי שעשה הופעה מצוינת. אז אנחנו נראה פה כיזוז של שניות שלמות מהזמן של הבוקר. גורבנקו ופולונסקי, אנחנו יודעים שהם ביכולת מדהימה. גרומי לא התכונן יותר מדי לתחרות הזאת, כל העיניים שלו והפוקוס זה על פריז, ואנדי מורז רק משלימה את הקאמבק, גם לא בשיא היכולת. אז החלק הראשון אמור להיות חזק ולשים אותנו ככה קרוב, לפחות בקצב של השיא הישראלי שהם קבעו בטוקיו, שהרביעה גם עשתה שם גמר אולימפי. גורבנקו תקפוץ ראשונה בגב. כמובן, היא סוחה פה מול לשחיינים גם, צריכה להתרכז במסחה שלה. עד עכשיו כל קפיצה למים פה בתחרות, ובכלל בחודש האחרון זה שיא ישראלי אצלה. זה השיא ישראלי פה, 59-30 במאה הגב מטוקיו, היא עשתה שם גמר במסחה הזה. רואים כרגע שהיא נמצאת שם מצד ימין של המסלולים הצהובים, שוחה אותו, קצת מתקרבת למסלול עכשיו. כן, יש לה בגד ים כאב וכובע לבן, מסתובבת עכשיו במסלול מספר 6. וואו, 29-13, 3 עשיריות מתחת לקצב שיא ישראלי, צריכה עוד עכשיו לחזור. בוא נזכיר שהיא גם שברה את השיא הישראלי ב-200 גב בחודש האחרון. אז היא בכושר מעולה, רק צריכה להביא את זה עכשיו ב-50 מטרים השניים, לתת שם העברה טובה לרון פולונסקי. ועברה הבוקר גם את השיא בחזה, במאה חזה. זה לא משנה כרגע מי מוביל, אתם רואים שיש נבחרות שקפצו עם הגברים ראשונים. בואו נראה באיזה זמן גורבנקו נוגעת בקיר. 59-44 זה עשירית וקצת מעל הקצב שיא ישראלי שלה, תוצאה טובה. ראינו שם גם ספליט מדהים של היוונים, 52-9. עכשיו פולונסקי במים, סיאר ישראל. רון פולונסקי שוחה עכשיו. אתם רואים אותו במסלול הראשון מהצד הימני של הצהובים, עם כובע לבן. ולא להתרגש מהפערים האלה, זה בדיוק מה שקורה במסחים האלה של המעורב מיקס. זה כל כך נפתח ונסגר, פערים ענקיים. פולונסקי מסתובב על 27-6, פתיחה מהירה. בוא נראה אם הוא יורד מתחת לדקה בספליט שלו. מודו שוחה עכשיו עבור הגרמנים, מדליסט הזהב שלהם, שטנדרה עבור הפולנים. כרגע הגרמנים מובילים, אבל הם פתחו עם היוונים מובילים, והם פתחו עם שני גברים. והנה פולונסקי כבר מעביר את הישראלים למקום השלישי. עכשיו גרומי יקפוץ למים. ספליט שלו היה 59-80, ספליט טוב ביחס לשחיין שהשיא האישי שלו דקה 0-0-0. עכשיו גרומי במים, שחיין קלאץ', שאנחנו רואים אותו עם השפה פה בתמונה. הוא לא בשיא היכולת שלו, אבל זה פיינליסט אליפות עולם מפוקווקה, הוא שיאן ישראל, 59, זה הזמן שלו במאה פרפר. יעקוב מיירסקי עכשיו שוחה עבור הפולנים, למסותי ליוון. הנה פולנסקי, סליחה, גרומי ומיירסקי הפולני, גם שחיין פרפר ותיק מאוד, הולכים שם ראש בראש ועוברים את היוונים. הם עוברים עכשיו את דמסיוטי. גרומי בקרב צמוד שם עם יעקוב מיירסקי, מיירסקי גר ראשון, ועכשיו תקפוץ למים אנדי מורז, פייטקביץ' תקפוץ עבור הפולנים, יזי שוחה עכשיו עבור גרמניה ודראקו עבור הימנים. אז בואו נראה, 3 שחייניות פה במים שצריכות להיאבק פה על הצבע של
המדליה. בואו נקווה שלאנדי יש מספיק כוחות לעשות שני מסכים כאלה בערב. היא עכשיו כבר פותחת מהר מאוד, אולי קצת מובילה אפילו. היה יתרון קל לפי יטקביץ' שהם קפצו למים. עדיין הפולנים מובילים, ישראל במקום השני. יוון יורדת למקום השלישי. פייטקביץ' זוכה עבור פולין, דראקו עבור יוון, אנדי מורז זורה עבור ישראל. זהו, עוד 20 מטרים לסיום. אנדי מורז נמצאת עכשיו במקום השני, אולי אפילו תצליח לעבור את פייטקביץ'. האם זה יהיה לישראל או לפולין? מורז סוגרת חזק, מורז סוגרת חזק, הזהב הולך לפולין. הכסף לישראל, יוון רק עם הערד. כל כך קרוב, ואנדי עוד כמה מטרים הייתה יכולה לעשות את זה, וזה מפתיע כי ראינו שדווקא יותר חזקה בחלק הראשון, הספיד שלה 54-60. אנחנו רואים פה שהזמן של הישראלים 3:45.74. זה איתי מהשיא הישראלי. כן, כמעט שתי שניות מעל השיא הישראלי, אבל אמרנו גם גרומי וגם מורז לא נמצאים פה בשיא היכולת שלהם, ובסך הכל ביצוע טוב, מדליית כסף, עוד מדליה בשליחים לנבחרת ישראל. איזה מומנטום. ישראל, המשלחת הישראלית במומנטום מצוין, וזה לא רק המדליות, שזו מדליה כבר שנייה ביום התחרויות השני. יש מדליה זהב אחת ב-4 כפול 200 חופשי, עכשיו מדליית כסף ב-4 כפול 100 מעורב. זה גם התוצאות של הישראלים. אנחנו רואים כאן גיא, באמת זה נותן איזושהי זריקת עידוד לקראת המשחקים בפריז, גם כי יש עוד שחיינים שעושים את הקריטריון ומשיגים את הקריטריון כאן באליפות הזאת, וגם אתה רואה את היכולת, ומי שנמצאת פה ביכולת באמת הכי מרשימה זאת אנסטסיה גורמנקו. אני אזכיר שוב לטובת מי שמצטרף אלינו, היא בבוקר שחתה במוקדמות של המאה חזה, עשתה שם שיא ישראלי שהיא מחזיקה בו גם, חתכה ממנו חצי שנייה, בחרה שלא לעלות ולהשתתף בחצי הגמר, ועדיין התוצאה שעשתה בבוקר הייתה מהירה בחצי שנייה מהתוצאה הכי מהירה בחצי הגמר. כן, אנחנו רואים פה פסילה של היוונים, שזה לא משפיע על המיקום. עלינו זה לא משפיע. ואני רואה פה בשון פסילה גם של הפולנים. וואה! וואה! וואו, וואו. רגע, תראו את המתח על הפנים של כולם. וואו. זה אומר שגם גרמניה וגם הונגריה נכנסים... זה אומר שהזהב לישראל! גם פולין נפסלת, גם היוונים שהיו אחרינו נפסלים. ישראל נתנה כאן ביצוע טוב, ביצוע מושלם, ובסיום הדרמה הזאת יש זהב שני לישראל במסחי השליחים. וואו, מטורף. זה נראה שהפסילה שם הייתה של החותרת שלהם שקפצה שם אחרונה. שתי מדליות זהב ושליחים. זה באמת נדיר ששתי רביעיות תיפסלנה, ועוד שתי רביעיות שעשו זמן של פודיום נפסלות כאן, וזה אומר שהתקווה תושמע גם הערב בבלגרד. Степани Победичко постоја по пети. Тоа гај се мамаш аз вој, ло. Мађарски, кој му е припала? Кен. У њихој штафе.